זאת אילי צ'סטר. אני מאוד שמחה לשיר את שיריי פה היום. השיר הראשון שנבצע הוא בעצם שיר שהלחנתי למילים של מתי, כי באמת מאוד הרגשתי את החיבור של של המאגרת, של הפרידה מהשפה ומהשורשים העבריים למקום חדש, ואני כל הזמן בעצם מתחבטת בשאלה על איך אני מביאה את המקום שממנו באתי למקום שבו אני נמצאת עכשיו, איך עובד השילוב הזה. וזה חלק מהשירים שאני אוספת לאלבום בכורה שלי, שיהיה גם בעברית וגם באנגלית. אז זהו, אז נתחיל. חדשים בברלין, בברלין.